קוראים לי שון, אני בן 25. אני גר עכשיו רחוק מהמשפחה כבר תקופה. מרגיש די בודד בהתחשב בכך שאף פעם לא היו לי הרבה חברים, אבל הבית שלי קרוב למכללה שאני לומד בה, זה די מקל עליי. ביומיים האחרונים, בפעם הראשונה מזה 4 שנים, הצלחתי לבלות קצת זמן איכות עם המשפחה בעקבות תקופה קצת פחות לחוצה בלימודים. הפעם גם בן דוד שלי, דני, הגיע. הייתי שמח כי כבר 5 שנים לא ראיתי אותו, ועד שהשתחררתי מהצבא היינו מאוד קרובים. הגעתי לבית של אמא ואבא, והראשון שקיבל את פניי היה הכלב שלנו, בולט. דני הגיע אחרי 15 שעה ושנינו שמחנו מאוד לראות אחד את השני סוף סוף. אחרי שסיימנו להתעדכן אחד על השני, כולנו התיישבנו לאכול מעל האש הטעים בצורה יוצאת דופן של אבא. אחרי הארוחה, אני ודני התחלנו ללכת לכיוון מגרש בית הספר הישן, לשחק כדורעף, כמו שהיינו עושים שנים, כל יום, אחרי הלימודים. בדרך לשם דיברנו ונזכרנו בטיול הקמפינג המפחיד שהיה לנו לפני כ10 שנים. זה קרה בסוף שבוע חורפי אחד. דוד ודודה שלי טסו לפגישת עסקים בחול והשאירו את דני אצלנו ל3 ימים. באותם צהריים של יום חמישי, בן, החבר היחיד שהיה לי בבית ספר, הזמין אותנו לבוא לקמפינג איתו ועם חן ולין, 2 ידידות שלו. בן אמר שהוא מצא נקודה מושלמת ביער הקרוב ושמזג אוויר יהיה לטובתנו. בן ידע שהוא החבר היחיד שלי ושאני לא רוצה להישאר לבד, אז הוא הצליח לשכנע אותי. לדני לא היה מה לעשות והוא אהב את הרעיון של לצאת להתאוורר קצת, אז הוא זרם. היחידים שלא אהבו כל כך את הרעיון שניכנס לבד ליער היו ההורים שלי. הם רואים בחדשות דיווחים ושמים לב שכל מי שנכנס עמוק מדי לתוך היער בחורף נעלם ולא חוזר אף פעם. בקיץ היער מפוצץ במשפחות מטיילות ואין אף סכנה, אבל בחורף זה סיפור אחר. בפעם שעברה שאלתי את אמא אם אני יכול לצאת לטייל עם בן ביער, אבל אמא לא הפסיקה לדבר על דינה, אחותה הקטנה, שהלכה בחורף ליער ומעולם לא נראתה שוב. ואיך שבמשך שנים היא התאבלה על אחותה הקטנה והראתה לי כל כך הרבה תמונות שלהן ביחד. לפי מה שאמא אמרה, היא ודינה היו קרובות מאוד ועשו הכל ביחד. אי אפשר היה להפריד ביניהן. אני מודה שטיפה פחדתי, אבל עוד יותר הפחיד אותי להישאר לבד. בלי חברים בכלל. אז במקום להגיד לאמא ואבא שאני הולך ליער, אמרתי להם שאני ודני הולכים לישון אצל בן, כשבפועל פגשנו את בן, לין וחן בבית של בן, ומשם המשכנו ליער. הגענו ליער בערך בשעה 4 אחר הצהריים. הקמנו את המחנה, ואז בן הוציא גזייה שהוא הביא בשביל שנוכל להכין שוקו חם. רוצים לראות משהו מגניב? תאמינו לי, אתם תאהבו את זה. בן הוציא מהתיק שלו שקית עם כמה קוביות שוקולד מילקה בטעם אוריאו שהוא הביא מהבית, והמיס אותן בשוקו. והטריק שלו עבד, זה היה השוקו הכי טעים שאי פעם שתיתי, ועד היום אני משתמש בטריק הזה. המבט העמום על הפנים של דני כשהוא טעם את זה פשוט פרייסלס. צילמתי את זה והראיתי לו. הוא החזיר לי בקפה. לין וחן גם היו בשוק מהטעם. אחרי זה אכלנו חטיפים, דיברנו ושמענו ברמקול שירים שבן ואני אוהבים, רוק משנות ה-2000. השעה 6 בערב, וזה מתי שדברים מוזרים התחילו לקרות. עשינו כולנו מעגל כדורעף ונהנינו. ואז התחלנו לשמוע מלא רעשים מגיעים מאחורי הגבעה, לא רחוק מאיתנו. זה היה נשמע כמו עשרות אנשים רצים בשיא המהירות על הרמות עלי השלכת שנפלו מהעצים בסתיו. רק שמשהו בצעדים שלהם לא הרגיש אנושי. לא ידעתי להסביר את זה, אבל אלה לא היו בני אדם. זה היה נשמע כמו להקה מאוד גדולה של חיות פרא. בן צעק, כולם רוצו לאוהל. אספנו הכל ורצנו להסתתר באוהל. העפתי מבט לאחור ובזווית העין יכלתי לראות צללית קטנה. צללית קטנה בצורה שהייתה לי מוכרת. לא יכולתי עדיין להבין מאיפה, אבל זה היה מראה מוכר.
התחבאנו באוהל תוך כדי שהרעש התקדם לעברנו, אבל כמו שהרעש הופיע, ככה הוא גם נעלם בפתאומיות. חיכינו חצי שעה אחרי שהרעש נעלם, ואז יצאנו מהאוהל. כשיצאנו, ראיתי את אותה צללית מאחורי העץ, והיא נעלמה תוך שבריר שנייה. הפעם ראיתי בבירור את הצורה של הצללית, אבל עדיין לא עלה לי לראש מאיפה זיהיתי את זה. לין שאלה, אז מה עושים עכשיו? דני הצטרף לשאלה. אתם יודעים, זה היה מלחיץ מה שקרה פה עכשיו, ואני לא בטוח שכדאי לנו להישאר פה. ואז בן ניסה להרגיע את הרוחות. זה קרה פעם אחת, וכן, זה היה סוג של סימן שאולי נכנסנו עמוק מדי. מחר, דבר ראשון על הבוקר, נזיז את המחנה למקום יותר קרוב ליציאה מהיער. ואם דבר כזה יקרה שוב, נסתלק מפה. עד אז, ננסה כמה שיותר ליהנות מהסופש. בן היה סוג של המנהיג של החבורה, וכולם היו בסדר עם התוכנית שלו. אז שמנו שעון מעורר ל-6 בבוקר והלכנו לישון. קמנו מוקדם בבוקר כמו שתכננו, והתחלנו לארוז. ואז... דני, אתה שומע את זה? בן! בן גם שמע את הרשרוש הקטן שנשמע מאחורי אותה גבעה, ואמר, כדאי שנזדרז, 5 דקות וזזנו. חן התנדבה לעזור לי ולדני לפרק את האוהל. לין ובן קיפלו בינתיים את שקי השינה שלנו וארזנו את התיק. הלכנו והגענו למקום יותר קרוב לעיר. מקום שכולנו הכרנו טוב. בזמן שהקמנו מחנה, חשבתי שראיתי בזווית העין את אותה צללית מקודם, אבל לא הייתי בטוח לגמרי. ניסיתי להירגע וחשבתי שאני פשוט עדיין קצת בהלם ממה שקרה אתמול. שאר היום עבר די חלק. נהנינו מכל רגע ולא חשבנו על מה שקרה אתמול. בערב הדלקנו מדורה וצלינו מרשמלו. בן היה צריך להשתין, אז הוא הלך מאחורי איזה שיח. המשכנו לדבר בינתיים ולאכול מרשמלו צלוי. כעבור 10 דקות חן שאלה, רגע, בן לא היה אמור לחזור כבר? באמת מוזר. בן הוא לא מסוג האנשים שאמור לקחת להם הרבה זמן בשירותים. שון ואני נחפש אותו. דני התפרץ. תישארו כאן ולרגע אל תצאו מטווח הראייה אחת של השנייה. אני ודני התחלנו להתקדם לכיוון שבו בן הלך. הלכנו ביער, בחושך. הקור של הערב התחיל להשפיע. ההליכה הזאת הרגישה כמו נצח, ואז ראיתי את זה. דני, תראה, מלא עקבות. כמו מה זה נראה לך? משהו מוגזם, אחי, כאילו 500 נמרים עכשיו רצו פה. המשכנו ללכת אחרי העקבות. שון, לא יכול להיות שזה הצד השני של הגבעה מאתמול, נכון? פאק, אפילו אל תזכיר את זה! שון, תראה! מולנו הייתה מערה בתוך הגבעה. זו לא הייתה חציבה טבעית. מישהו היה חייב לעשות את זה ככה. נכנסנו לתוך המערה. המערה הובילה אותנו בירידה לחדר ענק. פתאום שמנו לב לריח שמילא את החדר. ריח בלתי נסבל של ריקבון. מה זה הריח הזה? אחי, בא לי להקיא. זה מריח כמו... רגע. אני מתחיל להסתובב בחדר הגדול עם הפנס, ואני רואה ערימה של גופות, הרבה מאוד גופות של אנשים. ואז דני הצביע על אחת הגופות. זו הייתה הגופה של בן. הגולגולת שלו הייתה חצי אכולה, וכולו היה ספוג בדם. ואז שמענו את זה, אותם רשרושים חזקים, רק שהפעם זה היה הרבה יותר קרוב. פתאום עשרות זאבים התפרצו לתוך המערה, רצים לעברנו במהירות, כאילו חיכו כל היום לארוחה שלהם. ואז, ברגע אחד, הם פשוט עצרו. דני,
משהו לא בסדר. משהו בזאבים האלה לא טבעי. ואז הבחנתי בזה. בכניסה לחדר ראיתי את אותה צללית מאתמול. הצל התחיל לגדול. זה היה הרגע שבו אני מגלה למי או מה שייך הצל הזה. וראיתי את היצור. הפרצוף שלו היה נראה כמו של איש מאוד מבוגר, בן 90 לפחות, עם מצח ענק ושיער ארוך שמכסה חצי מפניו. אבל הוא היה גבוה, מאוד גבוה. הידיים, הרגליים והבטן שלו היו דקים מאוד, והאור שלו נמתח בצורה שרואים דרכו את השרירים והעצמות. והוא שלט בכל הזאבים האלה כמו בובה על חוט. למה אתה עושה את זה? שלי קורבנות בשפל העונה ימלאו את בטני לשארית השנה. אחד הזאבים הוציא משהו מהפה. זו הייתה חן. הלב שלה הוצא ממקומו, וכשליש מאורה נתלש. ברגע של אינסטינקט, דני ואני רצנו בשיא המהירות לכיוון היציאה, ותוך כדי שאנחנו מתרחקים, אנחנו שומעים את היצור הזה. כל קורבן הפוגש את גורלו, סימן בעת לא מידתו. לא הבנתי מה זה אומר, אבל זה לא עניין אותי. היינו חייבים לחזור למחנה לבדוק אם לין עדיין שם. הגענו למחנה, מתנשפים ומזיעים למרות שהלילה היה קר. לין חיכתה בתוך האוהל. בואו נארוז ונלך הביתה. היא אמרה, ואנחנו הסכמנו. קיבלנו הכל והתחלנו ללכת חזרה לכיוון העיר. השמש התחילה לזרוח. הלכנו לכיוון היציאה מהיער, כשפתאום ראינו גופה תלויה על אחד העצים. זו הייתה דינה, אחותה הקטנה של אמא, דודה שלי שמעולם לא הכרתי. מה שמוזר זה שבמקום הצל האמיתי שלה, היה לה את אותו צל של היצור. אותו צל שראיתי לאורך כל הטיול. זה גרם לי להבין. כל קורבן הפוגש את גורלו, סומן בעת לא לידתו. הבנתי למה הצורה של הצל הזה הייתה לי מוכרת. כל פעם שאמא הראתה לי תמונות של דינה, הצל הזה היה שם. כל סלפי שאני ובן לקחנו, הצל הזה היה שם. כל מי שנקבע להיות קורבן של היצור הזה, הצל שלו מקבל את הצורה הזאת. מרגע לידתו ועד הרגע שהוא נלקח קורבן ליצור הזה. היצור הזה דואג שהקורבנות לא יוכלו לברוח מהגורל, כמו שבן אדם לא יכול לברוח מהצל של עצמו. חזרנו לעיר, נפרדנו מלין והלכנו הביתה. יום למחרת דיווחנו הכל למשטרה. טוב, לא ממש הכל. לא אמרנו להם כלום על היצור הזקן המוזר, כי הם לא היו מאמינים לנו. אמרנו להם שיצאנו לקמפינג וחיות פרי הרגו את החברים שלנו. ולא אמרנו שום דבר להורים שלי. כמה ימים אחרי זה, אותה שוטרת שלה דיווחנו על המקרה התקשרה אליי וקראה לי לתחנת המשטרה. דני כבר לא היה אצלי אז הלכתי לבד. הגעתי לתחנת המשטרה. שם השוטרת קראה לי לחדר. נכנסתי והיא אמרה לי, שב. המבט בעיניים שלה שידר פחד, הרבה מאוד פחד. היא התחילה לדבר. אני ועוד 10 שוטרים יצאנו לחפש את הגופות של חברים שלך. החציבה בהר באזור שציינת לא קיימת. מצאנו את הגופות של החברים שלך תלויות על ענף של עץ די גבוה. הגופה של קרובת המשפחה שלך לא נמצאה. הגופות של החברים שלך היו במצב נוראי, עם גולגולת חצי אכולה וחלקים רבים של עור ובשר שפשוט נתלשו. אבל זה לא הכל.
על הגופות היו טביעות אצבעות של אדם בשם סטן קולינס. מי זה סטן קולינס? ראיתי אותה פותחת קובץ במחשב. הקובץ כלל טקסט ותמונה של ילד, עם מצח גדול ושיער שחור ארוך שמכסה כמחצית מפניו. השוטרת המשיכה. סטן קולינס נולד בתאריך ה-12 בינואר 1824. ה-12 בינואר היה התאריך שבו נכנסנו ליער. 1824 זה בדיוק 200 שנה לפני. סטן סבל מהזיות קשות, ולאחר שבגיל 13 ברח ממוסד רפואי על שם גרי לי, הוא נעלם בתוך היער, לאחר שרדף אחרי צל בצורה לא רגילה. סטן קולינס מעולם לא נמצא. ישבתי שם בהלם. השוטרת הביאה לי כוס מים כדי לעזור לי לעכל את מה ששמעתי. כעבור כשעה חזרתי הביתה. מאז אותו קמפינג לא חזרתי לאותו יער, ולא יצאתי יותר לקמפינג. אני מניח שאחרי המקרה הזה פשוט הספיק לי. מה אני אגיד לך? תמיד כיף להיזכר בעבר. אבל לא בזה, אחי. אני עדיין רוצה להקיא כשאני חושב על זה. אז תספר לי קצת על העתיד. מה אתה מתכוון לעשות אחרי שתסיים את הלימודים? את האמת שעדיין לא הייתי בטוח. הבטתי למטה ושקעתי קצת במחשבות. וזו הייתה הפעם הראשונה ששמתי לב לצל של דני.